הכל או כלום. וכמו שאני הייתי במצב שלי, אני ככל שהתקרבתי, לא הרגשתי יותר טוב, הרגשתי יותר רע. כי זה היה, או, כי לא ידעתי, לא היה לי במה להאמין אפילו, אפילו לא, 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 שלא, לא רק שלא ידעתי שזה אחד, גם לא יכולתי להאמין, כאילו לא היה אפילו את האופציה לחשוב שאולי זה אחד. אז איך ידעת שהתקרבת? לא, היום אני מבין. כי היו לי עוד שאלות יותר עמוקות. התהליך של השאלות, של הדברים, אני ככל שהיו לי יותר שאלות, זה רק גרם לי שאני ארגיש פחות טוב. זה לא, לא היה לי את האיזון ההפוך שלו. עד שזה הגיע למצב שאני לא רוצה כלום. אז אתה לא רוצה כלום, אוקיי. כאילו, אתה לא רוצה שום דבר מהנפרדות, קבל את האחדות. ברוך מלא. כן. אבל מה שקורה פה, שסברתי את זה פעם, אני מסביר את זאת פעם ועוד פעם, מה שקורה פה זה שאת, גילינו לך את התשובה לפני שהגעת עד הסוף. כאילו, זה לא שמצאת אותה לבד, אמרנו לך, הנה, זאת התשובה. עכשיו, מה שקורה... אגב, זאת הסיבה שרקעת 4 חודשים. לא, אני מניח, כי זה במכה אחת, נכון, כי זה במכה אחת, נכון, נכון. עכשיו. אבל סליחה, זה נגיד שאתה אומר אחד, זה משהו בתוכי כבר ידוע לפני שאתה, אחרת לא הייתי... השאלה ביישום של זה, בעוצמה של זה, בהבנה של עכשיו, גם אני ידעתי שזה אחד קודם, אוקיי? השאלה מה הכוונה אחד בכלל? מה זה אומר אחד? מי אחד? מה אחד? עכשיו, הרעיון הוא שבגלל שפה, את לא תקועה רק בשאלות, גם יש לך את ההבנה של הדבר בהיפוכו. לדוגמה, נגיד שבן אדם קם בבוקר ואומר, יש לי בחירה חופשית או אין לי בחירה חופשית. השאלה הזאת יכולה לשגע אותו, כאילו, רוצה לדעת, יש לי או אין לי. ועד שהוא לא יבין עד הסוף, הוא לא יכול לדעת אם יש לו או אין לו. אבל אתה כבר... נכון, אבל את לא מבינה שגם יש לי וגם אין לי, ומצד הזה יש לי, מצד הזה, אני מצד שלם, שכל אין שלה, מצד הזה יש תשובה. עכשיו, מה שזה גורם, שאת פחות נחושה לגלות שזה נכון. כי פחות רע לך מזה שאת לא יודעת. כי את מאמינה שזה נכון. נכון, עלות מול תועלת. נכון, בגלל שאת מאמינה לי שמה שאני אומר זה נכון, כי זה נראה לך הגיוני. הגיוני, ולא כשזה נראה לך הגיוני, זה גם עושה לך טוב שאת חושבת את זה. לא, את כאילו... כאילו, זה אפילו זה טוב. כי גם כאילו זה טוב. אז אתה מאמין בזה, ואז אתה לא צריך יותר לאכול. אז אני אגב לא אגיע לסוף. חכי. לא, אני אסביר לך. למזלך הטוב ולמזלך הרע, יש לך עדיין רצונות. והם דוחפים אותך. תקשיבי משהו פשוט. היא אומרת, אני אף פעם לא אגיע לסוף. אבל למה זה לא נכון? כי באופן יחסי, את היום יותר חובה את האחד מאשר פעם. זאת אומרת, ככל שאת יותר מתמידה, עכשיו, מצד אחד גם יש פחות משמעות להתמדה, כי אם אתה מתקרב, אז אתה כבר שבע, אז זה לא עוזר שאתה מתמיד. יש לי שאלה. רגע, אני רק רוצה לסיים במשפט. לא, זה קשור בדיוק למה שאתה. זה קשור. אבל תן לי לכם לסיים את התשובה. אמרנו שככל שאת יותר מתמידה, אז זה קורה מעצמו. את כאילו נכנסת לגן עדן עם שטיח אדום. תבינה, זה לא שרודפים אחריך עם מקל מהגיהנום, אבל בורחת כל כך חזק מהגיהנום שנכנס בטעות הגעת לגן עדן. את כאילו נשאבת לגן עדן, כי זה נחמד לך, הרעיון. את מתבוננת בזה, וזה עושה לך טוב, וזה שואב אותך לתוכו. לגבי זה. וכל פעם שאת לא מאמינה לי, אז את מטילה בעצם ספק במה שאני אומר. אבל אני כן מאמינה. לא, זאת אומרת, אם את לא מאמינה לי, נגיד שלדוגמה תשבת הבית ואומרת, אולי זה מה שאליעד אמר זה לא נכון, לדוגמה. לדוגמה, נגיד. אז מה שזה גורם, זה גורם לכך שאתה בשירה, כי אין לך במה לאחז. אבל אז שאת מבינה, אז זה גורם לך להרגיש יותר טוב, כי בעצם כבר הבנת, את לא רק נאחזת. אני אתן לך דוגמה. נגיד שעכשיו קורה לך איזה אסון גדול. עכשיו, האמונה לא מספיק חזקה לנטרל את האסון. ואז את חייבת לוודא שהאמונה נכונה, ואז היא הופכת להיות ידיעה ולא אמונה. את הבנת את הכוונה? עכשיו, ואז קורה אסון יותר גדול, ואת נכנסת לדיכאון יותר גדול ולחרדה יותר גדולה, ואז החרדה היותר גדולה בעצם מזעזעת לך את האמונה הקודמת שלך, כי את קודם נאמנת שהכל אחד ואמרת איזה טוב לי, ועכשיו נתנו לך צרה כל כך גדולה, שכבר, שהיא יותר חזקה מהאמונה שלך באחדות, ואז את חייבת להתבונן בזה, ואז את הופכת את זה לשכל. תבינה? וככה את מתקדמת. לא, זה לא, תקשיבי, עכשיו, למה לא יעזור לך להזמין צרות? למה לא יעזור לך להזמין צרות? כי אם את מזמינה אותם, הם לא צרות, נכון? זה חייב לבוא לך בהפתעה.
טוב, מה אתה רצית להגיד? לא, סליחה. אי אפשר להזמין צרות. אם את מזמינה את הצרות... אני יכולה לדמיין את הצרות ולראות ש... אז תדמייני, שבי בבית, שבי בבית, תדמייני את כל הדברים שאת לא רוצה שיקרו, שאת מפחדת, ותעשי דמיון מודרך שקורא לך את הדברים הכי רעים שאת לא רוצה שיקרו, אז תנסי לראות איך האמונות שלי, האם הן מספיק חזקות להתמודד עם הדברים שאני הכי מפחדת מהם. זהו, ואז... ונגיד לדוגמה, נגיד שאת מדמיינת, נגיד מה את לא רוצה, כאבי גב, נגיד. נגיד. נגיד הילדים, יקרה משהו. שיקרה משהו, אני מזהר. זה הכי טוב. אבל כאבי גב לא פעם. אני רוצה, גיבלתי שזה, אני לא רוצה את זה בגלל שאני לא... תקשיב, תרזי, שכחי. תקשיב, תדמייני שלילדים קורה משהו רע. תדמייני. עכשיו, איך שאת מתחילה לדמיין את זה, מה קורה לך? מה קורה לה? נשרה, נכון? עכשיו, מה שאת צריכה לעשות זה לא לברוח מהתחושה של הרע, את צריכה לנסות להגיד, רגע, אבל זה אחד. אבל זה אחד. מה זאת אומרת זה אחד? אבל אני לא רוצה את זה, אבל זה רע. לא, זה אחד. פינה, ואז את יכולה להתקדם. עכשיו, מה שקורה אינסטינקטיבית, זה שאיך שקופצת לך מחשבה של אולי יקרה משהו לילדים, לא, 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 מה פתאום, מה פתאום, מה פתאום, מה פתאום. לא, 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 לא רוצה לחשוב על זה. יפה, כן, יפה. אז בדיוק, את רוצה להתקדם, הנה. תציפי החוצה את הפחדים, תציפי אותם. מה אני הכי לא רוצה שיקרה, תדמייני את זה קורה. עד שתתחילי ממש לרעוד, ואז תהיי ממש במצוקה, מהדמיון המודרך. כאילו, תדמייני שזה קורה, תהיי כל כך במצוקה גדולה, שזה יביא אותך להתבוננות. האם באמת זה אותו דבר? מה הבנת? שאני אקח משהו שאני אמרתי. את יכולה, את יכולה, את יכולה. אוקיי. ומה שידמיין אותו, הכי חזק שאפשר, שנראה. ואז אני יכולה להתמודד, לראות אם באמת אני מרגישה שוויון כלפיו, ולא... בדיוק, כי אם את רק מאמינה למה שאני אומר, אז יבוא רע שהוא יותר חזק, שאת מבינה שזה רע, יותר ממה שאת מאמינה שזה לא רע. לפעמים קורה לך משהו כל כך רע, שאתה מבין שהוא רע, יותר ממה שאתה מבין שזה אחד. כאילו, אתה מאמין שזה, אתה מבין שזה אחד, אבל אתה מבין יותר טוב שזה לא, שזה רע. אז אתה צריך לעשות את ההיפוך, עכשיו זה אחד. מה הבנת? שלפעמים כאילו אני מרגישה מאוד מאוד רע, ואז אני שוכחת את האחד. לא שאת שוכחת, הוא פשוט בעוצמה יותר חלשה. בעוצמה יותר חלשה, ואז כאילו אני צריכה... ואז המבחן שלי, כאילו ההבנה שלי כאן... ואת יכולה לעשות לעצמך את המבחן, בדמיון. את פשוט שחררי חוץ את כל הפחדים. למרות שזה עוד יותר מפחיד, מה, אני לא רוצה לחשוב על זה, מה יקרה לי? זה מפחיד, לא? נכון, הנה, אז הנה, מצאנו, תקשיבי עכשיו טוב טוב, את תמיד אומרת, אין לי שאלות, אין לי שאלות, אני לא יודע איך להתקדם, הנה, מצאנו את הדבר שהכי מפחיד אותך. אני לא יודעת אם אני יכולה לעשות את זה, זה ממש קשה לי עכשיו. אז הנה, מצאנו את הדבר, מצאנו אותו. מצאנו, בסוף גילינו מה את לא מסוגלת לעשות. יפה. לא, אני כבר ניסיתי לעשות את זה, ולא הצלחתי. יפה, יפה, בדיוק, זה הדבר. עכשיו שם להתחיל להקוד בפטיש. מה אתה רציתי להגיד? רציתי להגיד על משהו שזה בעצם גם לי, כתבתי, כאילו זה גם משהו שכתבתי בפייס, על הקטע הזה של להגיע לסוף. אנשים רוצים להגיע לסוף. מה אני מדמיין שיהיה בסוף? אני מנסה להגיד את עצמי, כאילו, לאן אני רוצה להגיע בכלל? מה יהיה שם בסוף שאני אפילו מדמיין? אני איך אני אדמיין אפילו? מה יהיה שם? והאם זה באמת מה שאני רוצה? כאילו, כשהיא באה ואומרת להם מה אני רוצה להגיע לסוף. מה זה הסוף? לסוף הכוונה אני רוצה להפסיק לחפש, זה הכוונה. מה יהיה שם? אני אגיד לך מה יהיה שם. שאתה לא שואל מה יהיה שם. נו, אז מה? ומה זה? זה מה שהיא רוצה, כמה רוצה. אני לא בטוח, זה מה שאת רוצה? אני אומר לך זה מה שאת רוצה. טוב. עכשיו לגבי... כן, מה שאני... ממליץ עוד פחות לי זה, נראה לי זה. כשאתה בא ואומר לי עם זה, תשאל עצמך, כאילו, אם היה לי עכשיו טוב. שהוא בא ואומר מה? רוצה להיעלם. לא, צריך לעשות מה שאני אומר, למה אני רוצה את זה? האם אני באמת רוצה את זה? זה הכל תצמד לאמת. לא, אבל גם, לא, אבל זה גם דרך כלל תצמד לאמת. נגיד, שמה, אם עכשיו אני ארגיש טוב, מצוין, האם אני רוצה להיעלם? אם אתה תגיד, כן, אני רוצה להיעלם, אז כנראה שאתה באמת רוצה להיעלם, אבל אם לא, אז כנראה שאתה... שזה בדיוק מה שאמרתי לו. כן, רק בצורה יותר פשוטה. נכון, אני רוצה להבין למה אתה רוצה להיעלם, מה זה נותן לך, ואז גילינו שהוא לא רוצה את זה בגלל הרע. ויש דברים טובים. כן. הבנו את הנושא?